חזרנו ואיתנו באולפן כאמור דוקטור אדי כהן, מזרחן. אנחנו באים בשביל לדבר על 40 שנה לטבח סברה ושתילה. אתה היית אז בן 10, חיית בלבנון. נכון. נכון? ואני חושבת שאני לא אגזים אם אני אומר שזה אולי אחד מהאירועים המכוננים בתדמית של ישראל בעולם, ומשהו שאנחנו ככה סוחבים על הגב איתנו כבר שנים, נכון? נכון, החל מהאירוע הזה התחילה למעשה הדמוניזציה של מדינת ישראל. כבר אנחנו מתחילים לדבר על ישראל שעושה טבח, שרוצחת, שמשמידה עם. אבל תעשה לי שנייה סדר. כן. מה האירוע כפי שהוא מתפרסם, כפי שהציבור בישראל היום מכיר אותו בעולם? קודם כל, אם תשאלי את הערבים, לא משנה איפה, בסעודיה או בלבנון או בתימן, מי הרג את הפלסטינים, כולם יגידו לך ישראל. אבל אני אומר לך משהו, אין לנו שום קשר לטבח הזה. אנחנו בישראל האשמנו את עצמנו, אני כמובן הייתי... אין לנו שום קשר לאירוע הזה? אין לנו שום קשר לאירוע הזה, האשמנו את עצמנו בטבח שלא היה ולא נברא. היה, נכון, הנוצרים. אני רוצה לספר לך איך קרה הטבח הזה. צה"ל נכנס לביירות, חאפז אל-אסד, אבא של הנשיא הנוכחי, לא רצה את הנוכחות של ישראל. מה עשה? הוא מאוד מתוחכם, הוא היה מבריק, לא כמו הבן שלו הטיפש. מה עשה חאפז אל-אסד? ביקש מהמשת"פים שלו לעשות טבח, לבצע טבח כנגד הפלסטינים. למה? כי הוא ידע, יאשימו את ישראל, וישראל תברח. אבל אדי, אם זה הסיפור, אז למה שאריאל שרון, אחד המצביעים הגדולים שהיו פה, ייקח את הדבר הזה על עצמו? למה שאנשים אחרים ייקחו את זה על עצמם? כי, תראה, ההפגנות, הדרישות של המשפטנים לעשות ועדת חקירה, הלחץ הציבורי... והוועדה קבעה שאנחנו אחראים לטבח הזה. הוועדה קבעה שאחריות מיניסטריאלית. אבל אני רוצה להסביר לך, לומר לך משהו. האמריקאים עד היום הם בעיראק. כל יום יש טבח. נראה לך שהאמריקאים ייקחו לעצמם אחריות מיניסטריאלית כי העיראקי רצח עיראקי? אנחנו המשוגעים, אנחנו האשמנו את עצמנו בטבח שלא קשור אלינו. אני רוצה לומר לך שנייה משהו. תראי מה שאני הולך, תראי. אבל אדי, מי עוד מאמין? שנייה. טבח אהדן, טבח דמור, זרריה, ספרה, אישיה, קרטינה, טלזאטר, עשרות מעשי טבח. הלבנונים רצחו אחד את השני, הנוצרים רצחו את הדרוזים, הדרוזים רצחו את הנוצרים, הנוצרים רצחו את הפלסטינים. זה מעשה יום יום. למה אנחנו היינו צריכים להתערב ולקחת על עצמנו את הטבח? אבל מה, אתה אומר שלא היו חיילים ישראלים באירוע? ממש לא, אין שום קשר לחייל ישראל, היה עשרות קילומטרים רחוקים. אני הייתי בן 10, אני גרתי שם, אני שמעתי את הסירנות, אני ראיתי את צוותי הטלוויזיה. ביומיים הראשונים אף אחד לא האשים את ישראל, רק שתדעי. אף אחד לא האשים את ישראל. אחר כך סידרו ביניהם ערפאת ואסד, בואו נאשים את ישראל, נצא נקיים. אז משהו פה לא ברור לי. אז למה שישראל לא תנסה להגיד, חבר'ה, תקשיבו, כל השנים האלה לקחנו על עצמנו דבר שלא עשינו. יכול להיות שישראל אומרת, אוקיי, היינו פה, עשינו את זה. היא אומרת, לקחנו בזה חלק, מלחמה, קורות טעויות, קורים דברים, זה גם עלינו. קודם כל, לצערי, חלק מהמנהיגים שלנו רוצים רק לסיים את המשמרת שלהם. לא רואים טווח ארוך. אני עוסק בהסברה, ואני עושה את זה כל יום. אבל אף אחד לא עושה את זה, וחבל. ולמה ישראל לא מאמצת את הגרסה שלך? אין לי מי לדבר. מי? לפיד? מי? לא, אבל לפני לפיד היו עוד ראשי ממשלה אחרים. עבר. זהו. עכשיו, ברמה האזרחית, אתה אומר שאתה שם, אתה בן 10. נכון. מה קורה? אתה אומר, ביומיים הראשונים ישראל בכלל לא מואשמת? לא האשימו את ישראל בכלל, ביומיים הראשונים. הרי אלה נוצרים שרצחו את הפלסטינים, ועוד שבוע לאחר מכן רצחו את הנשיא הנוצרי. הפלסטינים והסורים הרגו את בשיר ג'ומייל. אין קשר לישראל, זה היה אמצעי לחץ להבריח את ישראל מלבנון, מתוך לבנון. זה סוג של מוחמד א-דורה, רק בלבנון לפני 40 שנה? בדיוק, משהו יותר... יותר גדול. יותר גדול, הרבה יותר גדול. זה טבח נורא, נוראי. ומה קורה בלבנון
ליהודים, אחרי שזה כבר הופך להיות משהו שישראל אשמה בו? תראי, אני אומר לך, הלבנונים ידעו שזה לא ישראל. העם ידע, אנחנו ידענו, השכנים שלנו, תראו מה הנוצרים עשו. אז השכנים שלכם אמרו לכם... זה מחזק את הגרסה שלי, ברור. נכון, זה מחזק את הגרסה שלי. אם ישראל הייתה באמת עושה את זה, היו רוצחים את כל היהודים, כולל אותי. ברור היה, זה היה ברור. שמע, זה מדהים. כלומר, אין לי... זאת האמת, זאת האמת. אנחנו האשמנו את עצמנו בטבח, והערבים אומרים לי, אם זה לא אתם, למה עשיתם ועדת כהנא? ולמה הפגנתם נגד בגין? ומה אתה אומר להם? פוליטיקה. והם קונים את זה? הם לא, הם חושבים שאנחנו באמת רצחנו. כי זה הופץ בכל העולם. ואז ישראל גם גמגמה, בוא נגיד את האמת. לא, ישראל לאורך השנים אמרה שהם ידעו על הטבח, ישראל אמרה שידעו על הטבח, נכון, אבל שלא השתתפו בו. למה להגיד את זה? למה להגיד את זה? למה? מה הייתה צריכה להגיד לדעתך? לא להגיד כלום, קודם כל מכחישים. א', ב', בהסברה, אני צריך להגיד, אני לא צריך ללמד את משרד החוץ כיום. א', ב', כאשר נהרגה העיתונאית הפלסטינית, אבו עקלה. כן. מיד אני הוצאתי בטוויטר הודעה, זה לא אנחנו, זה הם, מיד. ככה צריך לנהוג, אסור להשאיר את הזירה ריקה. אז איך זה שלא למדנו שום דבר מלבנון לפני 40 שנים ועד לא היום? למדנו כלום, אנחנו עדיין עושים אותה טעות. למה? למה? כי אנחנו מדברים יידיש עם הערבים. מדברים יידיש עם הערבים? נכון, ואני אמרתי את זה כמה פעמים. אנחנו לא מדברים ערבית עם הערבים. ומה הסיכוי לדעתך שהזווית הזאת שאתה מציג פה, אני לראשונה שומעת עליה, תקבל איזשהו מקום בנרטיב, במציאות הזאת שלנו? קודם כל, זאת זווית, אבל יש הוכחות. אני לא יודע אם פרסמתם את העיתון, יש עיתון שיצא בדצמבר, עיתון נוצרי, שמשבח את הנוצרים שביצעו את הטבח. כלומר, יש הוכחות, ממש הוכחות, שהנוצרים... זה מה שאנחנו רואים עכשיו על המסך? בדיוק. הילדים שלנו עשו מעשה גדול. אנחנו מחזקים אותם. תמשיכו. ככה הנוצרים... זה עיתון נוצרי, זה לא ישראלי, זה לא עברית, זה בערבית. יש פה הוכחות. אבל איפה המדינה? איפה המנהיגים? איפה משרד החוץ? הוא צריך לקחת את העיתון הזה ולהפיץ. איזה משמעות תהיה לזה היום אם ישראל תתחיל להדהד את הדברים שאתה אומר? קודם כל, זה מבורך, הלוואי. לא רק את זה, יש לנו המון אירועים. לא, אבל איך למשל, מה אתה מאמין איך חיזבאללה יגיב לדברים? ממשלת לבנון, איך היא תגיב לדברים האלו? אבל כשמביאים להם הוכחות, הם לא יכולים להתכחש. הם לא יכולים להתכחש. אז יגידו בטח, אתם ביקשתם מהנוצרים. זה מוריד קצת את הלחץ, כי הערבים חושבים שחיילי צה"ל דקרו ורצחו את הפלסטינים. שזה לא נכון. הדור המבוגר יותר, אלה שהיו גדולים, שאתה היית בן 10, הילדים שלהם, הם יודעים שזה לא ישראל, נכון? אבל הדור הצעיר היום בטוח שזו ישראל. בטוח, בטוח, כן. יש תעמולה כבר 70 שנה של הפלסטינים, הם מאוד טובים בתעמולה, ולנו אין לנו את ההסברה. אין לנו גם תעמולה, צריך. אתה כבר דיברת על זה בעבר? הצגת את ה... ברור, תמיד אני גם מפרסם את זה. היום פרסמתי בטוויטר שאלון לערבים. מי עשה את הטבח? הסורים או הלבנונים או הנוצרים? זהו. אין צד ישראל. מה ענו לך? כולם נוצרים. אני לא שמתי את ישראל בקטע. וכשיש אירועים צריך תמיד להכחיש, או לפחות לא להתייחס. לא לגמגם. כמו גנץ אמר, לא ברור אם זה אנחנו הם, בקשר שלהם. לא מדברים ככה. בנורווגיה אולי תגיד את זה. לא בישראל, לא במזרח התיכון. דוקטור אדי כהן מזרחן, תודה רבה לך. תודה לכם. על הדברים האלו.